שוב שלום לכם. לפני שנתחיל, נזכיר לכם כרגלנו שמי שרוצה לשמוע עברית בלבד, צריך להגיע להגדרות השפה באמצעות השלט של הוט או יס, ולשנות את ההגדרה לעברית. היתר יכולים לשמוע את התרגום לרוסית. אז שלום גם לך, שר הכלכלה נפתלי בנט. שלום, שלום. אנחנו שמחים שבאת אלינו. טוב להיות. לא שמענו הרבה ממך על הוויכוחים הכלכליים האחרונים. שמענו על הרבה ויכוחים אחרים כמובן. אבל בוא נדבר קצת על הכלכלה. אני אשמח, זה הדבר בעיניי החשוב ביותר. יפה. תקציב הביטחון, משרד הביטחון, מערכת הביטחון, רוצה עוד 11 מיליארד שקלים לשנה הבאה 2015. זה מוגזם, זה מופרז, זה נכון? הסכום הזה הוא מוגזם. בהחלט אני רואה מקום להגדלה מסוימת בתקציב הביטחון, בתנאי שמערכת הביטחון תתייעל, כי בתוך מערכת הביטחון יש הרבה מאוד אזורים שאפשר להתייעל, גם בתחום השיקום, גם בתחום הפנסיות, גם בתחום מפקדות כפולות ומיותרות. אז אפשר, הם צריכים עוד כסף, זה נכון, בשביל כיפות ברזל וכו', אבל גם הם צריכים להתייעל. אז החוק צריך להיות, יתייעלו, יקבלו, לא יתייעלו, לא יקבלו. אבל הם לא עושים את זה בינתיים. לא נראה שיש שם איזה מהלך התייעלות גדול. אז זו בדיוק ההזדמנות. לכן בדיוק צריך לקשור את הגדלת התקציב בהתייעלות שלהם. אז אתה צריך אולי קצת לעזור לשר האוצר, כי לא אמרת את זה כל כך בקול רם לאחרונה. כן, אני, קודם כל אני אומר את זה, okay. הנה, אז הצופים שלך בוודאי יודעים, okay. וגם בקבינט אני אומר את הדברים בעוצמה גבוהה מאוד. הגירעון שעליו מדובר, שעליו יישען כנראה הכל, מה הקו האדום שלך שם? תראה, קודם כל מה זה גירעון? גירעון זה אוברדרפט לאומי, זה חוב, וחוב צריך לשלם. אז מי שאומר, אני לא רוצה להגדיל מיסים, אבל אני מוכן להגדיל גירעון, זו אמירה שאומרת, אני לא רוצה מיסים היום, אני אטיל על הילדים שלנו או מחרותיים מיסים. עכשיו תראה, בסך הכל היחס חוב תוצר של מדינת ישראל הוא לא רע. אנחנו במצב טוב במימדים בינלאומיים. אז אפשר בשנה מסוימת לחרוג בצורה מוגבלת מהגירעון, ובלבד שזו לא חריגה קונסיסטנטית, ויותר חשוב שיש מנועי צמיחה שירימו את הכלכלה. זה הדבר הכי חשוב, להרים את הכלכלה. יש לזה מספר בשבילי? מה היעד שנראה לך? אני לא רוצה להגדיר את המספר המדויק, הדברים נדונים, ואני אומר את דעתי. אתה אמרת תמיד, מאז שנכנסת לחיים הפוליטיים, שצריך להוריד את יוקר המחיה, וצריך לעזור למעמד הביניים, כמו רבים אחרים, אבל זה לא קורה בינתיים, זה לא קורה. אז קודם כל זה קורה. איך זה קורה? התחום שאני אמון עליו, שזה בעצם משרד הכלכלה, לא תחום הדיור, אלא יתר הדברים, אנחנו עשינו שורה של רפורמות שהולכות ונכנסות לתוקף כבר בימים אלה. תן הדוגמה, הגעתי למשרד והיה, אמרו לי, בשוק המלט יש מונופול של חברה שנקראת נשר. אמרתי, למה? אמרו לי, ככה. אמרתי, ככה זה לא תשובה, אנחנו עכשיו מפרקים את המונופול וקופים עליהם למכור מפעל כדי להקים מתחרה, וכבר אנחנו רואים את המחירים יורדים. מה עם המונופול על האדמות? אני אתן, אדמות זה, תראה, אני שר הכלכלה, אני אמון על התחום שלי, אבל אני אתן לך עוד דוגמה. שנים רבות רבות יש קרטל במשווקים החקלאים, זה נקרא פטור מהגבלים עסקיים לתחום החקלאי. כל הזמן רצו לשבור את זה, לא הצליחו. אנחנו שברנו, ובמאי הקרוב זה ייכנס לתוקף. שוב, תראה, מחירים יורדים. באין ספור מקומות אנחנו בעצם באים ושואלים למה זה צריך להיות, ומבצעים את הרפורמות. זה הדבר הכי חשוב. בכל זאת אני אפיל עליך את עניין השיקום קצת, כי זה גם בשליטת המפלגה שלך. בכל זאת, מה לעשות? שותף שלך הוא שר השיקון, שמבטיח ירידות מחירים ב-2015. נראה לך שזה יקרה? אני חושב שהפוקוס של שר השיקון אורי אריאל הוא נכון, הוא על ההיצע. איך מורידים את מחירי הדיור? פשוט שיהיו יותר אנשים שבונים בתים, יותר קבלנים שבונים, יותר היצע, המחירים ירדו. וזה הדגש שהוא עושה. הוא בנה מנגנון שנקרא מחיר מטרה. אני לא אלאה אותך, אבל בגדול זה אומר שקובעים לקבלנים, עושים מכרז, לא לפי המרבה במחיר, אלא לפי המחיר הסופי. אלא למחיר המנמיך במחיר הסופי. מה המפס של לפיד? תוכנית טובה או לא? תראה, את עמדתי, אני חושב שהיא ידועה. אני לא סבור, תזכיר לנו. אני לא סבור שזה הפתרון לנושא הדיור, אבל אני שותף בממשלה. אם ראש הממשלה מנחה אותנו להעביר את זה, אני אלך איתו, אני לא רוצה לייצר משבר סביב הדבר הזה. המיקוד הוא לא במעם אפס, אלא בלבנות יותר בתים. וזה מה ששר השיקון עושה. תושבי הדרום, במיוחד בעלי עסקים מאוד מתוסכלים, ששוכחים אותם יום אחרי. הבטחתם להם, דיברתם איתם, יום אחרי המלחמה,
הם מדברים על הקיר. ממש לא. ככה הם אומרים. ממש לא. אני ירדתי בימי המלחמה, הייתי שם כל ימי המלחמה, והעברנו לפני שבועיים החלטת ממשלה, וביום ראשון, מחר בעצם, אנחנו מעבירים החלטה פרטנית לפיצוי של כל העסקים בעוטף עזה לפי רצועות. ככל שאתה יותר קרוב לעזה, הפיצוי יותר גדול. אנחנו דואגים להם בצורה שאף ממשלה בעבר לא דאגה. תגיד, זה לא ענייני כלכלה, בהכרח צורפים, אבל הסיפור הזה עם המנהרות, לא הגזמת קצת עם זה שאמרת שאתה יזמת את המלחמה במנהרות? אני לא נכנס לנושא קרדיט מי יזם, הנושא הוא אחר. הנושא הוא האם אנחנו יכולים להרשות לעצמנו להיות שבועים בקונספציה, האם, מה האחריות של חבר בקבינט? האם אני אמור להגיע לקבינט ולשמוע מה שאומרים ולהרים יד, או לחקור, לבדוק, להטיל ספקות, לשאול, לרדת לשטח, לפגוש מפקדים ולהבין. מה שקרה הייתה איזושהי קונספציה שהם לא מתכוונים להשתמש במנהרות. יש מנהרות לחמאס, אבל הם לא מתכוונים להשתמש. ולכן הייתה הצבעה, לכן בהצבעה לצערי, רוב השרים הצביעו בעד הפסקת אש בלי לטפל במנהרות, עוד לפני הטיפול. עם כל המריבות הענקיות האלה, בממשלה, בקואליציה, בקבינט, הקואליציה הזאת תחזיק מעמד? אני מקווה שהיא תחזיק מעמד, יהיה רע לישראל ללכת לבחירות, אנחנו רק עכשיו עוד מעט משלימים שנתיים, זה לא מספיק זמן, ולכן אני נגד בחירות עכשיו. מה יהיה, אני לא יודע. אף אחד לא. נפתלי בנט, שר הכלכלה, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו. תודה רבה, שבוע טוב.